קודם כל זה לא היה מפתח שאני אקרא את זה, אבל כבוד הוא לי. עוד יקיר המשפט העברי על שם השופט מנחם אלון, זכרונו לברכה, יוני 2021, תמוז תשפ"א. מוענקת בזאת לאלוף במילואים, סגן נשיא בית המשפט המחוזי מרכז, כבוד השופט דוקטור מנחם פינקלשטיין, על פעילותו הענפה, המתמדת ורבת השנים, ושבתו על כס השיפוט לקידום ערכי המשפט העברי, על הטמעת עקרונותיו במשפט הישראלי ועל מחקריו וספריו בתחום. ועל כך באנו על החתום, עורך דין יצחק נטוביץ, משנה לראש הלשכה, יושב ראש ועדת המשפט העברי בלשכת עורכי הדין, ועורך דין אבי חימי, ראש לשכת עורכי הדין. אתם רואים רק דבר אחד, תואר אחד עוד חסר לא בדימוס, לשופט פינקלשטיין, זה רב. ואני אומר לכם, מהספר שלו על הגיור, אז בקלות יחסית הוא יכול לקבל סמיכה, ואז הוא יהיה רב עלו. אני מאחל לו, תודה.